שלום, אני סתיו. ואני נאדה. ורצינו להזמין אתכן ואתכם להצטרף אלינו להסכתוס, ההסכת בו אנחנו שואלות הרבה שאלות. מה זה ביי? מתי מגיעים? מה מסדרים בסידורים? ולפעמים אנחנו גם עונות. להיטוס. הסכתוס, הסכת הסקט הילדים החדש של הארץ. האזינו באתר הארץ ובפלטפורמות הנבחרות. נו, האזנתם כבר? נאדה. שומעים שזה הארץ. ארצות הברית סוערת ומיטלטלת לקראת הבחירות לנשיאות שהתקיימו בה בנובמבר הקרוב. העימות הטלוויזיוני בין ביידן לטראמפ ורצף האירועים שהגיעו לאחר מכן, הבהירו שאם הדמוקרטים רוצים לזכות במרוץ הזה, הם יזדקקו כנראה לכוח עליון. אלא שהכוח הזה, או לפחות אלו שמאמינים בו, נמצא בצד הרפובליקאי. The Church is ארצות הברית היא המדינה הכי דתית במערב, אבל בעשורים האחרונים היא עוברת שינויי עומק. מיליוני אמריקאים עוזבים את האמונה, כשבמקביל הכנסיות הופכות ליותר ויותר פוליטיות, וכוחות קיצוניים, חמושים באמונה יוקדת והרבה כעס, מבקשים עוד כוח ועוד השפעה. Christ! הכוחות האלה קיבלו ייצוג בולט בהשתלטות האלימה על הקפיטול, אבל הם פועלים גם בבית המשפט העליון, והם משנים את ההסדרים הבסיסיים ביותר של המדינה שהציגה לעולם את חופש הדת ואת החופש מדת. היי, אני חן ליברמן, ואתם מאזינים ומאזינות לחוץ לארץ. בפרק הזה ננסה להבין מה הקשר בין משפט הקופים שהתקיים ב-1925 לתהליכים שמערערים היום את ארצות הברית, למה דונלד טראמפ מבטיח לסגור את משרד החינוך, ואיך הפך המועמד הרפובליקאי לנשיאות מגוי של שבת למשיח שיביא למאמיניו הנוצרים נקמה וגאולה. שלום לנתנאל שלומוביץ, פרשן הארץ לענייני ארצות הברית ומרצה לתקשורת באוניברסיטת חיפה. שלום, שלום. תראה, התחלנו את השבוע הזה בזעזוע עמוק ודיכאון עמוק אה, סביב ההופעה של ביידן בדיבייט. תום פרידמן, אה, פרשן הניו יורק טיימס, בכה, קרא לו לפרוש, ועוד הרבה אנשים אחרים, אבל ביידן היה מאוד מאוד נחרץ בכך שהוא אה, לא פורש. אני רק אגיד שזה לא נושא השיחה שלנו, אנחנו נדבר בהמשך על תפקידה של הדת. בפוליטיקה האמריקנית וספציפית בקמפיין הזה לנשיאות. אבל הכל קשור להכל ובגלל זה כן חשוב לי להבין בשלב הזה, ונגיד אנחנו בחמישי בבוקר עכשיו, לאן ביידן הולך, לאן פניו של המחנה הדמוקרטי, כי היו את ההכחשות של ביידן על כך שהוא לא פורש וכבר עכשיו אנחנו רואים שיש חורים בספינה, יש דיווח בניו יורק טיימס שהוא כן שוקל לפרוש, אז לאן כל זה הולך? אני חושב שחשוב לזכור שיש פה שני רבדים מרכזיים שבהם אנחנו רואים את כל האירוע הזה מתגלגל לנגד עינינו. יש את הרובד הפומבי, נכון? ראינו את הבית הלבן מודיע שביידן במרוץ, ראינו מעט מאוד דמוקרטים, שני חברי קונגרס קוראים לו לפרוש בשמם, ראינו הרבה אנשים מתראיינים בעילום שם וקוראים לו לפרוש. ואז יש את הרובד הנוסף שבו האנשים האלה מדברים שלא מול המצלמות. וגם זה קצת דולף לנו מדי פעם דרך דיווח בניו יורק טיימס, פה דיווח באתר אחר, שבו אנחנו מקבלים את הרושם הכללי שכל המפלגה הדמוקרטית, כל צמרת המפלגה הדמוקרטית, בהיסטריה מוחלטת, וכנראה לוחצת עליו לפרוש. השאלה היא, מה יחליט בסופו של דבר אדם אחד ששמו ג'ו ביידן? זה בעצם השאלה שעומדת על הפרק, כי אה, ב בחלוף הפריימריז, שהוא כבר ניצח בהן פורמלית, כי לא היה לו יריב, אה. הוא היחיד שיכול להחליט האם המרוץ הזה אה, עובר לוועידת המפלגה הדמוקרטית שתכריע, אה, או לחילופין, האם הוא מתפטר אפילו בצורה דרמטית ומעביר את המושכות לסגניתו, קאמלה האריס, אה, או שהוא נשאר במרוץ עד הסוף המר, אה, שזה מה על הנייר כרגע אומר. ומה יכולים להיות התרחישים האפשריים, אם הוא מחליט לפרוש? אז יש את הפרישה וההתפטרות הדרמטית שמייצרת את קמאלה האריס כסגנית והופכת להיות נשיא, נשיאה. ואז זה גם אומר שכשנגיע לוועידת המפלגה בשיקגו, דרכה די סלולה. זאת אומרת, יהיה מאוד קשה לסלק אותה משם בשלב הזה. זו, זו אסטרטגיה אחת שיכול לבחור. זה דבר רע לדמוקרטים? כי אני רואה שאף אחד לא בונה על קמאלה האריס כזו שתביס את טראמפ. אני חושב שכרגע הדמוקרטים מבינים שיש להם... שלוש אפשרויות מסוכנות מאוד. אפשרות אחת זה שג'ו ביידן רץ, אחרי התצוגה בעימות הטלוויזיוני, שאפשר גם לדבר על ההשלכות שעדיין ממשיכות להגיע דרך סקרים, ואנחנו יודעים מה האמריקאים חושבים על זה. סקרים, קבוצות מיקוד, יש כבר המון המון מידע בנושא. יש אופציה בית שזה קאמלה האריס, שגם היא דמות מאוד לא פופולרית. Um, אני יודע שהיא הפנטזיה של האסטרטגים הרפובליקאים, הם ממש ממש כבר נערכים ומחככים ידיים בהנאה בציפייה לזה שמבחינת um, הבייס שלהם, כן, שאישה שחורה כנראה וקמאלה הרס ספציפית, תהיה המועמדת של המפלגה. ואז יש, אם לחזור רגע לשעה שונים משנות ה-90, יש את וילון מספר 3. ומאחורי וילון מספר 3, יש אופציה לכאוס, יש אופציה למועמדים נהדרים, יש כמה אנשים שמחכים על הספסל, אבל, אז, אבל יש גם את האופציה שהם יפלגו את המפלגה סביב זה שלמשל, לא בחרו את קאמלה האריס, ויש דמויות במפלגה, ואולי יש גם תומכיה איפשהו בעולם הזה, אולי, יש טענה שאולי נשים שחורות למשל, שהן גוש די מרכזי במפלגה, הם לא יאהבו את זה, שידלגו מעליה ויבחרו מישהו אחר. יש טענות הפוכות לזה, אבל כך או כך, כל אופציה היא מסוכנת. אוקיי, אני מודה שקצת התבלבלתי סביב קמאלה האריס. כי מצד אחד, אתה אומר שהרפובליקנים אה, היו רוצים אותה בגלל שהיא אישה שחורה, שזה כן. יכול להחליש אותה. כן. מצד שני, יש נשים שחורות במפלגה הדמוקרטית, שהן דווקא חלק גדול מהבייס, וזה יכול לחזק. מצד שלישי, אני זוכרת בשיחה הקודמת שלנו שדיברנו על כך שגם הרבה מהציבור השחור בארצות הברית מצביע דווקא לטראמפ. אולי קמאלה האריס יכולה להיות איזושהי שוברת שוויון פה. הבעיה עם קמאלה האריס זה האישיות שלה. זאת אומרת, היא לא אישה שחורה גנרית. אתה אומר, הבעיה עם כמה להיירס היא כמה להיירס. כן, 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 אני אומר, ואגב, זו הטענה מנגד, שאומרת ש... רגע, מה הבעיה באישיות שלה? היא אכזבה מאוד גדולה. בוא נזכור שהיא הפסידה ממש בשלב מוקדם במרוץ, בפריימריז, עוד ב-2020. היא, כסגנית נשיא, השאירה מעט מאוד חותם, אם בכלל, וכשהיא השאירה חותם, זה בדרך כלל היה שלילי. יש לה נטייה לתת תשובות. עורך דיניות כאלה, אין לי דרך אחרת לתאר את זה. Okay. כאילו, תשאלי אותה, זו הבדיחה הקבועה, כן, תשאלי אותה מה השעה, והיא תיתן לך תשובה ארוכה ארוכה על איך של הממשל, יש מדיניות מאוד ארוכה <laughs> לגבי הזמן, ואנחנו לוקחים את כל הנושא הזה מאוד ברצינות, <laughs> והיא יוצאת לא אותנטית. Mm -hmm. עכשיו, זה גם, גם אותן נשים שחורות שהן חלק מהבייס, גם את זה הן רואות. אם אנחנו כבר מדברים על, על גזענות, אז התשובת נגד זה שהדמות שעולה בסקרים בתור הדמות הכי פופולרית, שהדמוקרטים הכי היו רוצים להריץ, זה מישל אובמה. לא רוצה לרוץ. אז אולי כדאי שהיא תתחיל לרצות? זה מה שהמפלגה הדמוקרט... הדמוקרטית אומרת לה כבר חמש שנים, לדעתי, עוד לפני שביידן נכנס. והיא באופן קונסיסטנטי ועקבי אומרת, אני מעולם לא הייתי בפוליטיקה, אני התחתנתי עם פוליטיקאי, אבל אני לא רוצה להיות פוליטיקאית. ו... ו... ופייר, אני... אני מבין אותה נהדר, כן? לא, זה לא, זה לא מעניין אותה, היא לא רוצה את התפקיד הזה. כן, אבל מה אם להציל את אמריקה? טוב, בסדר. אני מניח שאלה השיחות שהיא בטח שומעת כיום. כן. אגב, ו, ו, ואז זה פותר את שאלת ועידת המפלגה, ובעצם, אם, אם הוא פורש, שזה בעצם הבעיה בתרחיש השלישי, אם הוא פורש ומדלגים עליה, אז על יכול... הקמאללה. על קמלה. על קמלה. אז יכול להיות שגם מאבדים נשים שחורות, ונגיד שלא מאבדים אותן. מה שכן יכול להיות זה שתהיה ועידת מפלגה, זה יהיה הכל פומבי, זה, הכל, זה יהיה אירוע טלוויזיוני בלייב, שההצבעות והדיונים יעשו בלייב על ידי אלפי... עסקני המפלגה הדמוקרטית, זה לא יהיה פריימריז רחבים, הרפובליקאים כבר מכשירים את הקרקע בלהגיד שאם זה יגיע לוועידת המפלגה, זו מפלגה לא דמוקרטית בעליל, כי 4,000 עסקנים בוחרים את המועמד, שזה נכון. אז מה שאתה אומר זה שהאירוע הזה של, של הוועידה, אם ביידן פורש ואם מדלגים על קמלה, זה אירוע שיפלג ויפרק את המפלגה הדמוקרטית בשעתה הקשה ביותר, שהיא צריכה דווקא להישאר מאוחדת. אני חושב שוועידת שה... המפלגה הדמוקרטית, אם היא, היא, היא באמת אצל הפועל היא אירוע ששווה דיון עצמאי ושלם, ו... וזה אירוע מאוד מאוד מורכב, והאופציה וה... השנייה היא דווקא הפוכה. זאת אומרת, ועידת מפלגה לחלוטין לא חייבת להיות אירוע מפלג, מה גם שכבר דיברנו על, על הצירים בוועידה ש... שביידן בעצם גרף את כולם, כי... או את... כמעט את כולם, כי הוא זכה בפריימריז ולא הייתה לו יריבות, ביידן עוד אמור למנות את הצירים בוועידה. אז נגיד שמי שמאזין לפרק הזה מגלה שביידן פורש, אז חשוב לזכור שעד אוגוסט ביידן הוא זה שמחליט מי ימונה להיות צירים בוועידה. תחשבו איך היו נראות הבחירות אם אתם הייתם בוחרים את העם. אוקיי? <coughs> okay? אז כנראה שהעם היה נראה קצת, זה היה מאוד משנה uh, את התוצאה. אוקיי? Okay? יש לו את היכולת להשפיע. Is anyone in the the White House hiding information about the president's health? עכשיו מילה קונספירציות, כי אנחנו יודעים שלא חסרות קונספירציות בקרב המחנה הרפובליקני הטראמפיסטי בבחירות האלה, אבל עכשיו בעקבות ההופעה המאוד קשה של ביידן, יש גם קונספירציות והן גם זלגו לצד הדמוקרטי על כמובן. כך שהיועצים של ביידן הסתירו את מצבו הרפואי ולא סיפרו לאנשים שהמצב הקוגניטיבי שלו הולך ומידרדר. האם זה בכלל אפשרי? עם נשיא ארה״ב להסתיר ברמה כזאת את מצבו הרפואי, הרי יש שקיפות, יש חוקים שמחייבים לחשוף מידע רפואי רלוונטי. זה לא כמו בישראל. כן, אני חושב שיש פה ש... כמה חלקים. חלק אחד זה שבריאות שמתדרדרת אצל אדם בן 81, לא נראית כמו בריאות שמתדרדרת אצלנו באותו אופן, וגם לא באותה מהירות בהכרח. זאת אומרת, אנחנו לא יודעים uh, אם ננסי פלוסי ראתה את ביידן לפני שנה, האם היא תראה אותו היום, האם היא תזהה את אותו בן אדם בדיוק. זו שאלה כשלעצמה. Um, הדבר הבא זה שהתרגלנו אחרי ארבע שנים של טראמפ, 음, שהבית הלבן שלו דלף כמו באמת ספינה טובעת, שכולם שם דיברו עם עיתונאים כל הזמן, כי הם כל הזמן רצו להשחיר אחד על השני. הבית הלבן של ביידן מאוד מאוד מלוכד. הדליפות היחידות שראינו היו סביב המלחמה בעזה, 음, והיו סביב בעצם... הפער הדורי בין היועצים הקרובים שלו לבין העובדים הצעירים יותר, שלא אהבו את המדיניות של הבית הלבן. מעבר לזה, לא ראינו כמעט הדלפות מהבית הלבן הזה, הוא סגור הרמטית, זה גם, זה, זה די מדהים לראות, אני, לי כמי שוקר. אבל השאלה שלי על הדוח הרפואי, על הנתונים הרפואיים שלו, זה לא קשור לדליפות מהבית הלבן, זה דברים שהוא חייב לחשוף בפני הציבור האמריקאי. כן, אבל מה, מה שאנחנו בעצם ראינו, זה לא משהו שבהכרח יופיע בדוח הרפואי, מה שראינו זה בעצם... את העובדה שגבר בן 81, שמצבו הוא בריא לגבר בן 81, בשעה תשע בערב, אחרי שהוא לא ישן מספיק, המוח שלו לא, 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 לא מחבר את כל החיבורים כמו שצריך, אוקיי? אני לא, יודע, אני לא רופא כמו ששומעים, אני לא יודע להסביר את זה. <אז> <אז> אבל, אבל אני, מה שקורה עכשיו, זה שעכשיו הבית הלבן שלו דולף כמו הבית הלבן של טראמפ. ועכשיו אנחנו שומעים על כל מיני דמויות שאומרים... למעשה זה לא אפיזודה אחת שראינו, אנחנו ראינו כמה כבר כאלה בעבר, ופתאום מתחילים להישמע קולות אחרים שחששו מלהביך אותו. כי הרי בסופו של דבר מה שקרה באימוץ זה שזה אישש את מה שאנשים חשבו עליו, זה לא שהתגלה פה משהו חדש. ומעבר לזה, עוד דוגמה להדלפה הזאת, אבל עדיין לכוח שלהם לשמר את, את הידע הזה, זה שיש סקר שנערך בסוף שבוע במכון מחקר פנימי של המפלגה הדמוקרטית, שנקרא Open Labs, יצרו אותו בוגרי הקמפיינים של אובמה. וזה, הסקרים שלהם הם הסקרים שהם כמו התנ״ך של המפלגה הדמוקרטית. אני באופן אישי, נדיר שאני בכלל חשוף אליהם, כן? כי הם לא, כמו שאמרת, הם לא דולפים. זה סקרים פנימיים. סקרים פנימיים, אבל הם גם לא דולפים לעיתונאים. סקר אחד שיצא בסוף שבוע, כן הם הצליחו להחזיק אותו במשך כמה ימים, הבנתי שהוא עשה סיבוב בכל המפלגה הדמוקרטית, אוקיי? זאת אומרת, כל המפלגה הדמוקרטית הצליחה לשמור אותו בסוד במשך כמעט שבוע. ואז כשקוראים את הסקר, את מבינה למה. כי הפער של, הפער בין ביידן לטראמפ במדינות המפתח שדיברנו עליהן, השש מדינות המפתח שדיברנו עליהן, גדל בכמה אחוזים. זה, זה, זה כבר מובהק. זה גם עולה הבוקר מסקר של הניו יורק טיימס, שהפער ביניהם גם גדל מעבר לטעות הדגימה. זאת אומרת, הם כבר לא בתיקו סטטיסטית, טראמפ עכשיו בפירוש מוביל. מעבר לזה, וזה אולי נראה לי הכי מטריד, נוספו עוד מדינות מתנדנדות. Ooh. בדיוק. יש פתאום על השולחן מדינות שהמרכזיות שבהן, או השלוש המובילות, זה ויריג'יניה, קולורדו וניו מקסיקו, שעכשיו טראמפ וביידן בתיקו שם, שאף אחד לא חשב שהן על השולחן. אז זה, זה מה שגרם לכל הדמוקרטים להבין לאורך השבוע החולף, שאם ביידן ממשיך, זה יהיה טבח בבחירות. זו המילה היחידה שהם מתארים את זה, וזה גם משפיע על כל המועמדים, מה שמכנים דאון טיקט. זה משפיע, אם אתה רץ להיות מושל ניו מקסיקו, 음, והמועמד לנשיאות מאוד מאוד לא פופולרי, אז כנראה שגם אתה תפסיד. Okay, זה בעצם התובנה. 음, ואני חושב שזה קצת יצר אינטרס פנימי לכל המפלגה הדמוקרטית, להגיד כנראה לנשיא, שאולי הזמן שהוא ישקול את הפרישה שלו. והוא בתגובה אומר להם, תנו לי להתראיין, ואני אראה לכם שאני בסדר. נו, ובאמת אולי זו אופציה. יכול מאוד להיות, אבל הוא חייב לעשות את זה כל יום, כל היום, הוא צריך להתראיין, הוא צריך להיות בחוץ. הוא צריך להיראות um, יותר בריא מכולנו פה, אוקיי? הוא צריך, לת כדי לתקן את הרושם שכבר נעשה, כשיש המון אסטרטגים רפובליקאים ודמוקרטים שאומרים שהנזק שנעשה כבר נעשה, הנרטיב כבר קובע, um, והוא כנראה בדרך, אם הוא ממשיך, להפסד. Keep that וואו, כשהיסטוריונים יבחנו את התקופה הזאת <laughs> וישאלו <laughs> את השאלה מה הוביל להפלתה של הדמוקרטיה האמריקנית כפי שהכרנו אותה עם שובו של טראמפ, והתשובה תהיה, הופעה לא טובה של נשיא שבסך הכל תפקד יפה מאוד במהלך ארבע שנות כהונתו. לפי כל הפרמטרים האובייקטיביים, זה יהיה בעצם שיעור על כוחה של הטלוויזיה בעידן הזה ועל הטמטום שכולנו הגענו אליו. זה נראה לי קצת עגום. אני חושב שיש עדיין אופציה, יש, יש עוד אופציה אחרת שכרגע היא מתגבשת, אולי, כן? יכול להיות שנגלה ש... אם כבר זה טעות של אסטרטגים אה, שפשוט לא הבינו את המועמד שלהם כמו שצריך והעלו אותו לבמה מלכתחילה. אה, ובנוסף, יש לאד... לביידן, ובואו נזכור, כן, ביידן הוא לא טראמפ, הוא לא, אה, הוא גם לא נתניהו, כן? הוא לא בן אדם שנאחז בכיסא אה, בכל מחיר, זה לא הטיפוס. אני חושב שאם כל המפלגה תבוא אליו ותגיד לו, אה, ש... כפי שכרגע קורה, כן, אה, שהוא צריך לפרוש, לכן הוא שוקל את זה ברצינות, כי יש לו, יש לו את האחריות. כן, אבל את מה שאמרתי, אמרתי כי גם אם הוא יפרוש, לא בטוח שהדמוקרטים ינצחו. יכול מאוד להיות, אבל את יודעת, יש לנו נטייה, ובטח להיסטוריונים, אני מכיר מספיק היסטוריונים, יש להם נטייה לדעת את הסוף של הסיפור שהם מספרים, ולספר אותו גם ככה. ואני אומר, אם הסיפור הזה נגמר בזה שיש לנו או הנשיאה קמלה האריס, או נשיא או נשיאה אחרים שאנחנו עדיין לא מכירים, כי היא תהיה ועידת מפלגה והם ינצחו. או לחילופין שהוא ירוץ וינצח בכל זאת, שזה גם עדיין אופציה. זאת אומרת, יש עוד ארבעה חודשים למרוץ, ומונחים ישראלים זה מערכת בחירות פלוס פלוס. בסדר גמור, טוב. אז נסיים עם הנימה האופטימית הזאת, כדי לעבור לדבר על דת והחלק שהיא משחקת בקמפיין הזה, ההתקרבות. אפשר לומר, של טראמפ לדת, ובכלל הייתי רוצה גם להבין מה תפקידה של דת בפוליטיקה האמריקנית, כשבסוף מדובר באומה שבישרה לנו על הפרדת דת ממדינה, על חופש מדת, חופש דת, והתיקון הראשון לחוקה, שבעצם אוסר על המדינה לתמוך באיזשהו מוסד דתי. אבל אנחנו רואים שהדבר הזה, שהיה אחד מהסמלים המובהקים של הדמוקרטיה האמריקנית, הולך וקצת אה, מתפורר. כן, ארה״ב היא מדינה נוצרית. אני חושב שזה הקונטקסט שבו צריך לזכור את החופש דת שלה, כי זה, זה, זה מתח. זאת אומרת, אנחנו זוכרים את הסעיף, או הסעיפים, יותר נכון, בחוקה, שמגינים על הדת מפני המדינה, כי זה בעצם היה הקונטקסט. לא, לא, לא למנוע מהדת להיכנס למדינה, שזה הבעיה שלנו כיום, אלא להפך, הם חששו, כאמור, כשהוקמה הברית, מזה שהמלך קובע מה הדת של המדינה, כן? אז... אז החופש הזה הוא חופש של מדינה שהיא עדיין המדינה הכי, הכי דתית במערב. מבחינת הרכב אוכלוסייה. כן, מבחינת כמה אנשים הולכים לכנסייה, כמה אנשים מגדירים את עצמם כדתיים ומאמינים. והדת היא שחקנית מרכזית בפוליטיקה האמריקאית מאז ומעולם. כאשר אנחנו רואים איזושהי תנועה לאורך השנים של תפקידים שונים שהיא ממלאת, ואנחנו ללא ספק היום נמצאים בתקופה שבה הדת, קצת כמו, כמו שקרה בישראל, התמצקס. פוליטית סביב הימין, אוקיי? באופן שלא היה ככה בעבר, עד שנות ה-70. למעשה, אם כבר אנחנו מוצאים את הדת דומיננטית בפוליטיקה האמריקאית לאורך ההיסטוריה, היא בשמאל יותר, כן? הרי הפעילים הדתיים, או יותר נכון הפעילות הדתיות, הן אלה שהגיעו למסקנה שהן צריכות את זכות ההצבעה כדי להשפיע לטובה על הפוליטיקה. וואלה, הסופיוג'יסטיות? כן, השורשים שלהן זה נשים מאוד מאוד נוצריות. המייסדות שלהן מאוד נוצריות במאה ה-19. כנ"ל <אח> התנועה נגד הדוד. שמה אדוד. הייתה התפיס התפיסה הדתית היא גם, היא גם תפיסה מאוד אמ, אידיאולוגיה של המאה ה-19, של מה שמכנים כת אמ, הביתיות, אמ, שנשים תפקידם בספירה הביתית, אמ, גברים תפקידם בספירה הציבורית, אמ, וככה בעצם נשים הוגדרו כטהורות ונקיות, וכל מה שאנחנו מכירים מהחוג למגדר. אז איך נשים דתיות היו אלה שאמרו, לא, אני לא רוצה להיות רק בבית, אני רוצה שתהיה לי גם זכות הצבעה? זה לא שהם אמרו, הם יסגרו את זה <אח> אחרת ממך. הם אמרו, אני אחראית על החינוך, כן, של הילדים שלי, ואני אחראית בעצם גם על המדינה, כי כולנו האמהות של המדינה הזאת. זו התפיסה שלהן ו, ומקומן בחברה. <אח> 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 זה בעצם המחיר שהן משלמות כדי לא להיכנס לשוק העבודה. כשגברים הולכים, הם עושים את העבודות המלוכלכות, נשים הן הנקיות הטהורות, והן בעצם הם, הם, מגינות על כולנו, בטוהר המוסרי שלהן. ולכן הם הגיעו למסקנה הם, ש... הפוליטיקה מלוכלכת, וכדי לנקות את הפוליטיקה, צריך את הטוהר המוסרי של הנשים. זה לפחות היה האג'נדה הנוצרית למען אה, זכות ההצבעה. וזכות... פלפול יפה. כן, אני חושב שהן בגדול לא היו פמיניסטיות. כן. <laughs> <laughs> והדת הייתה קולב נחמד. אבל הן כן היו נשים דתיות, ואני בטח לא מזלזל בזה, ואני אומר, ותפיסת העולם הדתית שלהן הובילה אותן לשם. ובאופן כללי, אני חושב שכשחושבים על תפיסת העולם הנוצרית, דתית באופן כללי, כן? אבל נוצרית במיוחד, לא במיוחד, אבל נוצרית בהקשר האמריקאי. היא מזמינה את עצמה לכל מיני עמדות שמאל, כמו עזרה לנזקקים, לדאוג לחלשים, לזרים גם אפילו. אז, אז כל הדברים האלה ביחד דחפו אותם, למשל, להוביל את התנועה נגד עבדות, שהיא תנועה דתית במהות שלה. להוריד את הכתם המוסרי מארצות הברית. אם נמשיך עם ההיסטוריה הזאת, הנתק שלהם הגיע במאה ה-20. הם <ממור> אמרו, <ממור> זה לא הנצרות שלי. בדיוק. ואני לא, חי במדינה נוצרית, והמדינה הזאת היא לא נוצרית כל עוד יש עבדים פה. גם הנוצרים היו מהרפורמטורים הגדולים, שאני חושב שזה יעשה קצת כאב ראש להרבה בימין היום, אבל... הם גם היו מנוע מאחורי התנועה הפרוגרסיבית, המקורית, שנתנה את השם פרוגרסיבי, שהיום משתמשים בו כגנאי לשמאלנים אטאיסטים. אהה, נכון. אז גם שם זה היה. עכשיו, אנחנו ראינו את הנתק שלהם מהפוליטיקה בשנות ה-20. אירוע מכונן זה באמת משפט הקופים, שכזה העמיד את האמונות הדתיות שלהם אל מול המודרנה באיזשהו מקום. כן, פתאום תורת האבולוציה כבר לא באה טוב, והם פתאום מצאו את עצמם בצד הלא נכון של המדע הזה. והם חזרו סביב פסיקת ההפלות ועליית הרוב המוסרי ועליית רונלד רייגן והתנועה השמרנית האמריקאית, שבעצם פנתה לאותם דתיים שהיו מנוכרים לפוליטיקה במשך עשורים, ואמרה להם, אוקיי, אתם מנוכרים לפוליטיקה, אבל מה דעתכם על רצח תינוקות? שככה הם יסגרו את זה, כן? ו... ופה בעצם נכנ... התחילו להכניס, והיום זה כבר מאוד דומיננטי, את האבנגליסטים והקתולים ועוד זרמים פרוטסטנטים אל תוך הגוש הרפובליקאי. Whatever we once were, we are no longer a Christian nation. We are also a Jewish nation, and a Muslim nation, and a Buddhist nation, and a Hindu nation, and a nation of non believers. לפני כ-30 שנה, כ-90% מהאמריקאים הזדהו כנוצרים. Yeah, בשנת 2022 <imitation> ירד שיעור המזדהים לכ שלישים מהאוכלוסייה. במקביל, אחוז המזדהים כחסרי דת עלה מ-5% בשנות ה-90 ל-28% כיום. עזיבת הדת היא גם עניין דורי. 76% מבני דור הבייבי בום הם נוצרים, לעומת 67% מבני דור ה-X ו-49% מהמילניאלס ש-40 אחוזים מהם מזדהים כחסרי דת. למרות הירידה העקבית בשיעור המאמינים, ההשפעה from... של הדת בוושינגטון your... חזקה מאוד. כ-88 אחוזים מחברי הקונגרס ב-2021 הזדהו כנוצרים. וכמות הלוביסטים והארגונים בעלי האוריינטציה הדתית שמקדמים את המטרות שלהם בוושינגטון צמחה בצורה משמעותית בעשורים האחרונים. לפי מכון המחקר פיו, כשלושה רבעים מהאמריקאים מעוניינים להרחיק את הדת מהממשל. אבל כשבודקים בקרב דמוקרטים ורפובליקאים, התמונה משתנה, וכ-40 אחוזים מהרפובליקאים חושבים שמדיניות הממשל צריכה לתמוך בערכים הדתיים. החלוקה המפלגתית בולטת גם בקרב חסרי הדת. לפי גאלופ, יותר משליש מהדמוקרטים מגדירים עצמם כחסרי דת, לעומת 12% מהרפובליקאים. That that הכיתוב הפוליטי משפיע לא רק על המפלגות, אלא גם על הכנסיות עצמן. השיח הפוליטי בחלקן הולך ומקצין, ומאלץ כמרים ומאמינים רבים לעזוב את המוסדות שהיו חלק מחייהם במשך עשורים. <עש> כשאנחנו מדברים באמת על הפרדה בין דת למדינה, ועל התיקון הראשון לחוקה, בסוף, איך זה בא לידי ביטוי? כי הזכרת את משפט הקופים, בסוף יש לנו מערכת חינוך ציבורית, <מוכ> מה מותר להכניס לתוך מערכת החינוך הזאת, מה אסור. אממ, אני יודעת שיש למשל איסור על הכנסה של עץ אשוח לעיריות, לבתי עירייה. מצד שני, זה קורה. <קי> אז, אז כשאתה מדבר על הנקודות ציון הקריטיות של אמ�, הדתיים והשפעתם על הפוליטיקה האמריקנית, איפה זה בא לידי ביטוי? ברמה המוחשית, הניסיון שלהם כן לחבר קצת בין דת למדינה. משפט הקופים הוא, הוא נקודה ציון מאוד מאוד חשובה, גם להבין את הרגע הזה בזמן, ואפילו באופן סמלי, כי הרי שם בעצם מה שתיארנו זה מקרה של שבר, אולי הראשון מהסוג הזה של הם, הדתיים אל מול מערכת החינוך הציבורית, שהם בעצם הבינו שהיא היא, היא כבר חילונית מדי עבורם. זאת אומרת, נכנסו תכנים שחרגו כבר, לא רק שהם... לא התיישבו עם השקפת העולם שלהם, ממש סתרו אותה, כן? שזה בעצם האבולוציה בב... בביולוגיה. אנחנו מדברים פה על 1925 בטנסי. תקפצי קדימה 99 שנים <laughs> ל-2024, ויש לנו חוק חדש במדינת לואיזיאנה, שהוא שאושר בשני בתי המחוקקים ונחתם על ידי המושל, שקובע שצריך להכניס את עשרת הדיברות, או תצוגה של עשרת הדיברות, לכל כיתה בבית ספר ציבורי בלואיזיאנה. עכשיו, הם יודעים שזה היטב, שזה אסור על פי כל התקדימים וכל החוקים. שזה אב... לא חוקתי. כן, שזה לא חוקתי, כי זה כבר אה, פורש ככזה. אה, והם אומרים בגאווה, או המושל אמר בגאווה, אוקיי, תתבעו אותי, אני מחכה לזה, אוקיי? וה, והנקודה הזאת זה כי הוא יודע שאם תובעים אותו, זה מגיע לעליון. ומי יושב בעליון? נציגי השמרנות הדתית הימנית. שזה הרוב בעליון כרגע, שישה שופטים שממש נציגים של... זה אפילו לא נציגים של המפלגה הרפובליקאית, זה נציגים של האגף הזה במפלגה הרפובליקאית. אם אני, ההקבלה האהובה עליי, למאזינים ישראלים, זה דמיינו ששישה מתוך תשעה, אם היו לנו תשעה שופטי עליון, כן, ששישה מהם היו כולם מינוי של סמוטריץ'. אוקיי? זה בגדול הכיוון. אבל הם החיוונית. לא אמורים להיות גם נציגים של השמרנות המשפטית, שדווקא באה ואומרת שאם יש תיקון לחוקה שאומר שהדת לא, שהמדינה לא יכולה לת הדעת, אז היא בטח לא יכולה להכניס את עשרת הדיברות למערכת החינוך הציבורית? זה אם את מסתכלת על השמרנות כאיזושהי אידיאולוגיה קוהרנטית וברורה שגם השופטים מיישמים אותה, ולא בתור הנטייה שיש להם כיום, כן, לשופטים בציר הנוכחי, שופטים שהם בוגרי אגודה הם לקבל את כל ההחלטות שמתיישבות עם הימין הפוליטי. שזה חשוב לזכור, למי שפחות עוקב, שהימין הפוליטי והימין המשפטי, כמו השמאל הפוליטי והשמאל המשפטי, לא תמיד מגיעים לאותן מסקנות. אוקיי? נגיד, בואי נחזור רגע לפסיקת ההפלות המפורסמת, רון נגד וייד, 1973. זו פסיקה שעברה ברוב של שבעה נגד שניים. והחלוקה לא הייתה לפי מפלגות בשום צורה. סקרים שנערכו, אפילו הצבעה שהייתה ב... ב בקונגרס בשנות ה-80, אני חושב שב-82 או ב-83, שרצו בעצם להעלות את ההפלות לדיון. אז היה לך רוב קל, קל, של מחוקקים דמוקרטיים שתמכו בהפלות, והיה לך רוב קל של מחוקקים רפובליקאים שיצאו נגד הפלות, אבל היה בערך, הייתי אומר, 40% מהסיעה שהייתה בצד השני. זאת אומרת, המפלגות עדיין לא נחלקו סביב הדבר הזה. והייתי גם אומר שהתנועה השמרנית עצמה, רק כשהיא... הכניסה אליה את, את האגף הדתי הזה, שזה בעצם קואליציה פוליטית, יותר משזה השקפה פוליטית, אז הם מאוד פעילים גם לזה וגם לזה וגם לזה. זאת אומרת, השמרנות המשפטית שאנחנו מכירים כיום פועלת אמ�, אמ�, לקדם גם כרסום מתמשך בחופש דת. אמ�, ממש כל מושב יש עוד פסיקה שקצת אוכלת בחופש דת הזה, ולכן המחוקקים בלואיזיאן חשו בנוח לעשות משהו, משהו כזה. אמ�, ובמקביל, הם גם מקדמים את כל האג'נדה של התורמים של, של השמרנות המשפטית, שזה כל הפסיקות שהיו במושב האחרון, שממש פגעו ביכולת של הרגולטורים, למשל, ל ל ל לעסוק בזיהום נפט. אז תראה, אז אני רוצה שגם נבין באמת על איך המאבק הזה סביב דת אה, בא לידי ביטוי במיוחד במערכות החינוך mm -hmm. המקומיות, אה, ועל השימוש שטראמפ עושה, אה, טראמפ, שנראה לי, אין, דיבר כמעט שלא הפר, וגם... אמר שגם אם הוא יפר את הדיבר העשירי שלא תרצח" בשדרה החמישית, עדיין נבחרו בו. נכון. אנחנו עדיין לא בחנו את העניין הזה, אבל זה הולך ונהיה ממשי. בקיצור, אנחנו נדבר על זה עוד מעט, אבל אני רוצה כן אה, עוד רגע להיעצר על התנועה השמרנית בארצות הברית במאה הקודמת, שבעצם במשך שנים, ממה שאתה אומר, אני גם מבינה, Uh, השלימה עם מקומה של הדת כדבר שבסופו של דבר צריך להעשות באופן פרטי על ידי אנשים שמעוניינים בזה. ואם אנחנו מדברים על מערכות החינוך הציבוריות, אז הם הבינו שהם לא יכולים להכניס uh, את הדת לתוך המערכת הציבורית, אבל יכולים להיות להם בתי ספר נוצריים, הם יכולים לעשות מה שהם רוצים, פשוט לא דרך המערכת הציבורית. מה גרם להם פתאום להזדעק? כשהם הבינו שמלמדים אבולוציה בטנסי, זה עוד בשנת 25, כשהם הבינו שכן, מה שקורה זה שאכן המדינה לא יכולה לקחת את השיקולים הדתיים, הערכיים שלכם, לתוך השיקולים, שיקולי המימון והתקציבים שלה. תראה, אני חושב שיש פה ברובד הבאמת הרחב ביותר, כאילו כשאנחנו מדברים על עם, תחילת המאה ה-20, Um, אנחנו מדברים על תופעה שהיא הרבה יותר גדולה מארצות הברית. כאילו, זו תופעה שהיא גם, גם הרבה יותר גדולה מהנצרות. Um, אנחנו מכירים את זה ביהדות, אנחנו מכירים את זה באסלאם במדינות מסוימות. אנחנו um, מדברים על, על עליית המדע המודרני, עליית החילוניות, um, על עליית תקשורת ההמונים. זאת אומרת, יש פה המון כוחות שקשה לי לעשות להם איזושהי רדוקציה לתשובה אחת פשוטה בהקשר הדתי. אבל בעצם אתה מדבר על תגובת נגד שהייתה. בפירוש. Um, עכשיו אני אומר, זה משהו שדתות עושות, ובארצות הברית יש להן תגובה שהיא מאוד um, אולי יותר הם, כן? אבל, אבל זה כן תקופה של תחייה דתית, במקביל. זה התקופה שבה גם, זה העלייה של לאומנות, כן? אנחנו יודעים שהקוקלקס קלן, למשל, שהיה בפסיאו פחות או יותר גם ב-1925. יש כל מיני, יש תקופות בהיסטוריה, אני יודע שמאזינים כבר יודעים, <laughs> כי אנחנו חיים אולי בתקופה כזאת גם, אבל יש תקופות בהיסטוריה שפשוט... תנועות עולות, יש משברים גדולים, יש... אני, אני לא רוצה להיות פופוליסט מדי, כן? אבל יש, יש המון כוחות פה שמשנים את המציאות שלנו, והדת, כתשובה למציאות הזאת, או, או נחמה למציאות הזאת, או איך שלא נקרא לזה, היא צריכה להתאים את עצמה מחדש. ובסוף יש גם מנהיגים שעושים שימוש בדבר הזה כדי להעלות את הפופולריות של עצמם. אפשר להגיד את זה על רייגן, ואפשר להגיד את זה עכשיו על טראמפ. כן, רק שרייגן הוא כן היה נוצרי. Um, אני, אני, גם, אני חושב שאנחנו נוטים לשכוח, um, אבל גם ג'ורג' בוש הבן, הוא היה חוזר בתשובה, אבנגליסט. Uh, זה, זה, זה הכתיב המון מהשקפת העולם שלו, אני חושב שאי שכש... אפשר להבין את המלחמות שלו במזרח התיכון um, בלי להבין את זה שהוא תיאר uh, בעצמו, בציטוט, כן, שאלוהים אמר לו לפלוש לאפגניסטן um, ועיראק. ככה הוא תפס את המציאות, וכמובן היו סביבו אנשים אחרים שניצלו את זה, וטראמפ אולי יותר דומה להם. כן, טראמפ הוא לא בן אדם שאני חושב מישהו יכול לתאר כנוצרי טוב. יש את הנאום המפורסם שהוא נשא בקמפיין הראשון שלו, שהוא ניסה לפנות לאבנגליסטים, ואז הב... <laughs> בעצם הבהיר להם שהוא לא יודע אפילו איך לקרוא לשם של הספר שהוא ציסט ממנו. I hear this is a major theme right right? here, but two Corinthians, right? Two Corinthians, Corinthians, that's the whole ball game. הוא ציטט מ-Second Corinthians, שזה בעצם האיגרת השנייה לקורינטים, בברית החדשה, והוא קרא את זה מהטלפרומפטר, והוא קרא Two Corinthians. וכאילו, ואת ראית את התגובה בקהל, כל הקהל כזה, כמוך. אז ברור שאף אחד לא חושב שזה מה שהוא, אבל כיוון שהם אנשים דתיים ומאמינים, הם צריכים למצוא מערכת הסברית, או שלד הסברי, ללמה הם תומכים בו, ויש להם. הוא מתהווה והוא משתנה, וזה גם משתנה לפי הקבוצות, אבל הוא, הוא פופולרי. אבל איך הוא משתמש בזה בקמפיין שלו? האמת שהוא הולך ומקצין את זה. בהתחלה, הוא ניסה להראות שהוא מבין בנצרות, בגדול, כן? כמו הנאום שהוא נשא, הוא ניסה להראות להם שהוא כן נוצרי טוב. והוא הלך והצטלם בכנסייה, והוא דיבר עם מנהיגי דת ועשה כל מה שאנשים עושים. הייתי אומר, המקבילה הישראלית ללכת לקבל ברכה מהרב, הוא עשה את הפוליטיקה הימנית הזאת. <אם> מה שקרה מאז, בייחוד מאז 2020, זה שבקרב המון המון בקהל שלו, בוא נגיד, שהם נוצרים, אבל לא בדיוק הנוצרים שהולכים לכנסייה, אלא יותר נוצרים ש... גולשים בפורומים פורצ'ן uh, ומחפשים קונספירציות ברשת, um, אבל הם תופסים אותו כאיזושהי דמות משיחית. Um, וזה מאוד מאוד עיצב והשפיע על האופן שבו הוא מדבר עם נוצרים. Um, בצורה קצת יותר זכוכה, הוא, מדבר, הוא קצת רומז לזה שהוא, שהוא המשיח לפעמים, בנאומים. Um, היה לו איזה פעם אחת, עוד בבית הלבן, um, שהוא אמר... כפי שהוא תמיד אומר את הדברים האלה, כן? הוא אומר משהו, ואז אחרי זה אומר שזה היה בצחוק, ואז חוזר על זה שוב בכל זאת. ואז הוא אמר שהוא, הוא, כשהוא, לא זוכר מה הייתה בדיוק השאלה ששאלו אותו, ואז הוא אמר כזה... כזה. עכשיו, אני אומר, כשהוא עושה את, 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 את זה לקהל עיתונאים בבית הלבן, ניחא. אבל כשהוא עושה את זה אל מול אבנגליסטים מאמינים אדוקים, או לא רק אבנגליסטים, נוצרים טובים, זה, יש לזה אפקט אצל אוכלוסייה מסוימת. ראיתי שיש שלטים באחת ההצהרות שלו, ישו הוא המשיע שלי, טראמפ הוא הנשיא שלי. נכון, יש לזה רפרנסים מאוד חוזרים, למשל, נגיד אחרי שהוא הורשע, מרג'רי טיילור גרין, הקונספירטיבית מכולם בסיעה שלו בקונגרס, עם, היא, ראיתי אותה עם טי-שירט, שהיה כתוב עליו, גם ישו הורשע. 아... שזה חמוד. וואו. עם, כן. עכשיו, העולם דימויים הזה, הוא, הוא, הוא רווח, כן? זאת אומרת, את רואה טישרטים, שלטים, מה שזה לא יהיה באירועים תנך. שלו. ספרי תנ"ך. הוא מוכר ספרי תנ"ך גם, זה, זה גם חידוש שהוא התחיל לעשות השנה. ספרי תנ"ך עם מיתוג טראמפי, איך זה? כן, זה, uh, קוראים לזה God Save the USA Bible, um, זה השם. Uh, זה רפרנס לדעתי לאיזשהו שיר קאנטרי, um, והצבע צו... של הכריכה זה הדגל האמריקאי. אבל הוא גם מבטיח משהו מבחינת מדיניות, לא שיש uh, באמת משקל להבטחות שלו, אבל משהו מבחינת מדיניות שיקדם שילוב יותר אינטנסיבי של דת בחיים הציבוריים בארצות הברית? הייתי אומר שהוא מבטיח מסר הרבה יותר דתיים כבר. המצע שלו כרגע זה במילה אחת, נקמה. הוא, הוא הבטיח לתומכיו שהוא יהיה הנקמה שלהם בתרבות שבעצם הם מזלזלת בהם, הדירה אותם לצד, וכשאנחנו מדברים בתרבות עליהם... בתרבות הפרוגרסיבית? אפשר לדבר על זה פרוגרסיבית, אני אומר, אם את בן אדם דתי שרואה בו דמות חשובה לקידום הדת והנצרות בארצות בארה״ב, אז כשהוא בא והוא אומר, אני הנקמה שלכם, עכשיו, הוא גם אומר את זה, הוא לא אומר, I'll be your revenge, הוא אומר, I'll be your retribution. אוקיי, okay, הוא הולך גם לצער מילים שקצת יותר מדבר אל, ה אל האדם המאמין, כן? זה... כאילו, זה משהו ש שאלוהים עושה, כן? זה לא משהו, ש או ישו בהקשר, טוב, ישו לא אדם נוקם, <laughs> אבל אלוהים מה מהברית הישנה, מהתנ״ך, הוא כן אל נוקם, וגם טראמפ. אוקיי, okay. ומבחינת uh, מערכת החינוך הציבורית ונושאים שדיברנו עליהם קודם, כן. למשל, עשרת uh, הדיברות והיוזמה של לואיזיאנה להכניס את עשרת הדיברות לכל בית ספר, mm -hmm. uh, יש לטראמפ טייק בנושאים האלה? כן. הוא... הוא מבטיח לפעמים לקצץ בחצי את תקציב משרד החינוך, ולפעמים הוא מבטיח לבטל את כל משרד החינוך. כשבעצם, בהקשר האמריקאי, הוא בעצם אומר, הם, הפקידים במרכאות, כן, כאילו עובדי המדינה, אנשי החינוך, הם, בוושינגטון לא יקבעו לכם, אנחנו ניתן שהמדינות יקבעו. עכשיו, זה קורץ בעצם לא, לאוכלוסייה הזאת, כי אם את בלואיזיאנה, את בעצם אומרת, המחוקקים בוושינגטון, בגלל כל החבר'ה בלא יודע, קליפורניה וניו יורק, הם אוסרים עליי לשים את עשרת הדיברות בכיתה, נכון? בלואיזיאנה. זה ככה, זו התפיסה שלהם, הם לא ממש לא, לא מתייחסים לחוקה. ומגיע טראמפ, כמו עם ההפלות, אומר, אני מחזיר את זה למדינות. אני, אה, אה, זה כבר לא נושא פדרלי, זה לא נושא לוושינגטון, זה נושא שכל מדינה תחליט בעצמה. עכשיו, אנחנו יודעים היטב מה לואיזיאנה תחליט, אם היא תחליט בעצמה, כי היא כבר החליטה. אה, עכשיו, זה די מדהים כשחושבים על זה רגע, כן, אבל הוא בעצם דורש לבטל את משרד החינוך. כן. כגוף לאומי. וכל ניסיון של העתירות להגיד שזה לא חוקתי, יגיע בסופו של דבר לפתחו של בית המשפט העליון. שמסכים איתו. השמרני, שמסכים, שמסכים עם איתו. שמסכים איתו. בדיוק. שרואה במשרד החינוך חריגה של הממשל הפדרלי, כן. אם אנחנו מנסים ל... רגע לאבחן או לייחד את הרגע בהיסטוריה שבו אנחנו נמצאים עכשיו, מבחינת היכולת של השמרנים הדתיים להשפיע על המבנה החברתי הציבורי בארצות הברית, עד כמה אנחנו אה, בתקופה הרבה... אה, כלומר, עד כמה הרחקנו לכת מהימים של רייגן והשמרנות הדתית של המאה הקודמת? הייתי אומר שהרחקנו לכת מלפני ארבע שנים. אה, יש בעצם... Um, זה הרי מאוד תלוי שופטים כרגע הסיטואציה הזאת, אוקיי? Okay? בגלל שהקונגרס מקוטב ו ושבור, אוקיי? Okay? הוא לא מצליח לחוקק חוקים כבר כמה שנים טובות. Um, העליון הפך להיות הרבה יותר דומיננטי. והוא גם רוצה להיות יותר דומיננטי, אז בכלל זה, הוא נכנס לריק. Um, העליון ב-2020, כן, בספטמבר 2020, היה, היה רוב של חמישה שמרנים אל מול ארבעה, בוא נגיד, ליברלים, אנשים שמונו על ידי רפובליקאים או דמוקרטיים, כאשר הקול המתנדנד היה נשיא העליון שמאוד מאוד היה חשוב לו, או עדיין מאוד חשוב לו, הדימוי הציבורי של העליון. הוא גם אדם מאוד נוצרי, כמו כל החמישייה הזאת, אבל הוא, הוא, הוא הבין היטב מתי פסיקה אחת יותר מדי. אוקיי? נגיד, אני חושב שהוא לא, לא רצה את, את פסיקת ההפלות כמו שהיא. אוקיי. Okay. Um, עכשיו, מה שקרה זה שב-2020, um, בספטמבר 2020, um, רות ביידר גינסבורג מתה, ואז, um, מונ... ואז טראמפ מינה את אימי קוני ברט, שהיא מחצי כת כזאת um, נוצרית, נוצרית משיחית, um, והיום רוברטס כבר, הנשיא העליון, ג'ון רוברטס, הוא כבר לא לשון עם אז יש לנו בעצם חמישה um, רדיקלים שיש להם רוב אל מול שלוש ליברליות, ורוברט שמסכים איתם בהמון דברים, אבל הוא, הוא חושב קצת יותר אסטרטגי מהם, בסדר? זה, זה בעצם הפער. ואז אנחנו קיבלנו את פסיקת ההפלות, קיבלנו um, פסיקה שקבעה um, על, על בסיס אירוע במיין, um, שהתיר לבתי ספר נוצרים לבקש מימון ציבורי, um, למרות שזה אסור על פי החוקה, um, ואז הם קבעו שזה כן מותר. עכשיו, הם כל, כל מושב עליון, הם שוב, הם מכרסמים עוד ועוד בחינוך הציבורי. לא רק בחינוך הציבורי, יש להם גם הם, פסיקות שעסקו ב, במקום הדת במגרשי פוטבול, ומקום הדת, ב, כמובן, בתי ספר, אבל ב, בבנייני ציבור, ובאמת, הם... הם מגיעים לכל, לכל פינה. היה איזה סקנדל, אני זוכרת, פעם סביב uh, צלב שהיה באיזשהו שטח uh, ציבורי, אבל דווקא בית המשפט, ולא בית המשפט של טראמפ, כן. בית, בית משפט שהיה יותר ליברלי באיזון שלו, uh, טען שזה דווקא היבט uh, תרבותי, ושהצלב יש לו משמעות uh, תרבותית, לא רק דתית, ולכן זה בסדר. כן, יש, יש דוגמאות כאלה, גם יש את ההטלה על הדולר, In God We Trust, כן? זאת אומרת, יש, yes. יש, יש, יש את הערבוב הזה, והוא, והוא, כן, והוא כן, זה כן ויכוח, כמו שאמרתי, לאורך כל ההיסטוריה האמריקאית, על המקום של הדת במדינה. אני חושב שמה שיש היום זה שה... אין, אין דרך להסתכל על זה אחרת, כן? אבל מספר התאיסים גדל משנה לשנה. מספר הנוצרים קטן משנה לשנה. Um, אני חושב שזה חלק מהסיפור שבעצם הנצרות האמריקאית בשלב הזה, ב, בוא נקרא לזה בחייה, <laughs> אם אפשר לדבר על חיים, um, שהיא במגננה. Um, קצת כמו שדיברנו... גם עם העלייה על... בדמוגרפיה של המהגרים, שרבים מהם הם דתיים? <laughs> כן, אנחנו מדברים על בעיקר נוצרים לבנים. <laughs> <laughs> כאילו, אני כן חושב שיש פה אלמנט מרכזי של זהות, נצרות כזהות, אבל עדיין, הם, הם מסתכלים על המדינה, הם אומרים, אני לא מזהה אותה, לפעמים זה בגלל צבע, לפעמים זה בגלל דת. קשה מאוד להפריד אצל אנשים מסוימים, בעיקר תומכי טראמפ. וגם ראינו את ה... כבר ראינו את זה קורה בעבר, כן? זאת אומרת, ראינו את עליית ה... בוא נגיד, משפט הקופים זה דוגמה קלאסית, כן? או הקו קו קלן כן? ראינו את התגובת נגד לעליית חילוניות וצמצום בכוחה של דת. וכל פעם ש... אז עכשיו אנחנו נמצאים בעוד תקופה כזאת של תגובת הנגד של הנוצרים הלבנים. השמרנים האמריקנים נגד האתאיזם המתפשט. כן, נגיד נתון אחד שהוא לי מאוד בולט, הצצתי בסקר פיוע האחרון, אני לא זוכר את כל המספרים, אבל שהאבנגליסטים הלבנים תומכים בטראמפ באזור ה-80 ומשהו אחוז, אם לא יותר, בעוד שהאבנגליסטים השחורים, שזו קבוצת אוכלוסייה מאוד גדולה, שאגב מתנגדת להפלות, תומכת בביידן ב-80 ומשהו אחוז. אז זה לא רק נצרות. זאת אומרת, יש... כמו כל דבר, גם בכל דת, אנחנו, אני חושב שאזרחי מדינת ישראל יודעים זאת היטב גם, כן? דת זה עניין מגוון, יש לה כל מיני זרמים, היא לא בהכרח מובילה למסקנה פוליטית מסוימת. היום אנחנו בתקופה שמאוד חופפת לתקופה האמריקאית, שבה הדת די מצאה את מקומה בימין, שאימץ אותה, והשמאל די התנכר אל הדת. קשה להיות דתי היום בשמאל האמריקאי, וקשה להיות, הייתי אומר, גם דתי בשמאל הישראלי כיום. You cannot be a Christian and vote Democrat in this nation. I don't care how mad that makes you. You get pissed off as you want to. You cannot be a Christian and vote Democrat in this nation. They are God denying demons that butcher babies and hate this nation. טוב, אז אם נסכם את החלק הזה ונסגור מעגל עם החלק הראשון של השיחה שלנו, המסקנה היא שגם רות ביידר גינסבורג וגם ביידן היו צריכים לפרוש בזמן. זה נכון מאוד. ולהציל את השמאל האמריקני. אבל זה לא קרה. אז עכשיו בואו נדבר על מגמה עוד יותר קיצונית בשמרנות הדתית באמריקה, וזה השמרנות הלאומנית, הנצרות הלאומנית. כן, מה שמכנים ה-Christian nationalism. מדובר בקבוצה... שבוא נגיד משתמשת בסממני זהות דתיים, יש להם הרבה, גם הייתי אומר, אמונות דתיות. זאת אומרת, הם כן אנשים שהם מאמינים במשהו, הם לא בהכרח אנשים שהולכים לכנסייה, אבל תראי אותם עם הרבה צלבים, והרבה פעמים מדברים על השטן ועל כוחות אופל ומלחמה של טוב מול רע, כל הדברים האלה. ואלה בעצם האנשים שהם, הייתי אומר, הצבא הקטן של סטיב בנון. Okay, בעולם הזה ש שטראמפ שוחה בו, כן, שאנחנו קוראים להם טראמפיסטים, אני קורא להם טראמפיסטים, אבל זה קצת קצרנות, כן, חשוב לזכור שיש את הטראמפיזם, יש את האנשים שנאמנים לטראמפ, ואז יש את מה שמכנים תנועת מגה, make America great again, שזה כבר התנועה הפופוליסטית, ש... כמובן יש ביניהם חפיפה מאוד גדולה, אבל יש להם גם מחשבות עצמאיות ויש להם כוכבים משל עצמם, כמו סטיב בנון, ועולם מושגים שהם, או עולם חברתי הייתי אומר, שהם חיים בו מעצרת לעצרת ולא רק. עכשיו, הימין הנוצרי הזה בעצם... הגיע לשיאו בתקופת טראמפ, כי בעצם זו הפעם הראשונה שהוא קיבל כוח. אוקיי? Okay, זה לא הגוש האוונגליסטי הגדול שאנחנו שומעים עליו תמיד, או לחילופין הנוצרים הקתולים, או כל האגף הזה בימין שאנחנו נכנה נוצרים, אלא מדובר בממש תנועה שפועלת להשתלט על מוסדות המפלגה הרפובליקאית מבפנים. הם רצים כיום, וכבר הצליחו בהרבה מקומות, לתפקידים הכי נמוכים במוסדות המפלגה, ממועצות חינוך ותפקידים זוטרים, ומנסים להגיע... תוך כמה שנים לכיבוש מוחלט של כל המנגנון וכל סדרת המנגנון הרפובליקאי. Uh, המטרה שלהם היא בעצם um, לשנות את החוקה עצמה. זאת אומרת, הם מאמינים שיש משהו שגוי בחוקה עצמה, uh, ובעיקר בחופש הדת שהיא מעניקה, ובשוויון שבאיזשהו מקום היא מעניקה. Um, והם רוצים להחזיר את ארה״ב להיות אומה נוצרית לבנה, והייתי אומר, פלחים מאוד גדולים שבהם. Um, ידגישו את העניין הלבנה. וטראמפ הוא חומרו של המשיח הזה. או המשיח. זה תהליך, אגב, שהוא מעניין מאוד, שעבר על, על המסה הנוצרית ב, בתקופה הזאת. אני אפילו צפיתי, ב, בוא נגיד, בדיון תיאולוגי מתמשך מאז כניסתו לפוליטיקה, שהוא נתפס בהתחלה הזאת הם, בתור מעין המלך כורש, כן? איזושהי דמות אה, זרה, לא, לא משלנו, נכון? Uh -huh. אבל שיש לו תפקיד מאוד מאוד חשוב בתוכנית האלוהית. Okay? זה, זה בגדול המיקום של דונלד טראמפ, כן? הוא מעין גוי של שבת. בסדר? זה, כך הוא מתחיל לדרכו בקרב הימין הנוצרי הזה. וכשמייק פנס מתנער ממנו, אותו מייק פנס שהביא לו את האוונגליסטים, זה לא משנה בשום צורה. תראי, אנשים דתיים יכולים לטעות, כפי שהם יגידו לך. גם מייק פנס, וזה אגב עולה מכל הקבוצות המיקוד של, של דתיים לגביו, הם תמיד חומלים, הם תמיד אומרים, הוא, הוא בן אדם טוב, אבל הוא טעה. מה גם שהייתי אומר, שבימין שב, הנוצרי, eh, בה, הנצרות הלאומנית הזאת שאנחנו מדברים עליה, eh, אז טראמפ הוא כבר לא כורש, eh, הוא כבר לא זר לנו. הוא, אם כבר, אם הוא משהו, אם, אם בכלל מכירים בפגמים שלו, כי כבר יש אנשים שיגידו שאין לו שום פגמים, שזה בעצם הכל המצאה של התקשורת, eh, מי שיכיר בפגמים שלו, ישווה אותו אולי למלך דוד. יגידו, כן, גם המלך דוד חטא, נכון? הוא, היו, לו, היו לו כמה בעיות שם, eh, אבל... הוא עשה את הישר בעיני בורא עולם, וכך גם טראמפ. כמה הם גדולים? כמה הקבוצה הזאת גדולה? כמה לקבוצה הזאת, כמה הכוח של הקבוצה הזאת הלך ותפח בארבע השנים האחרונות, מאז ההפסד הצורף של טראמפ? Uh, אני חושב שזו אולי שאלת השאלות. <laughs> ז, זו בעצם השאלה שכל הסקרים מנסים לענות עליה, um, כי אנחנו יודעים. כאילו, השאלה היא, אם את שואלת את זה אלקטורלית, אז זו התעלומה, נכון? אנחנו יודעים שהצביעו לו uh, 74 מיליון איש בבחירות הקודמות, uh, לביידן הצביעו 81. אנחנו יודעים גם שיש uh, 330 ומשהו מיליון uh, אמריקאים. Um, כל זה בעצם... אומר לנו שיש עוד המון מצביעים שיכולים עוד להצטרף. יש עוד המון מצביעים שיכולים להגיד, אני מיציתי, הפוליטיקה היא היום, היא דבר ראיון ונורא. אמ�, קשה לכמת את הקבוצה הזאת כקבוצה, כי היא גם לא מתאפיינת באופן, אמ�, נגיד, אם פעם יכולנו לדבר על כנסיות, ועל, אוקיי, כמה אנשים הולכים לכנסיות, והנה הנתון שלנו. אז היום יש המון המון נוצרים שלא הולכים ל, ל, לכנסיות באופן קבוע, אלא הם הולכים לאירועים של טראמפ, למשל. עכשיו, לגבי אותם חבר'ה, שאתה אומר, אי אפשר לאמוד את אה, הכמות שלהם, אבל אם אנחנו רוצים רגע להמחיש למאזינים שלנו מי הם החבר'ה האלה, אז אם נחזור להשתלטות על הקפיטול בשישה בינואר, אבל, אבל איזה ביטוי ראינו לאותה נצרות לאומנית שם בו, בו, בהשתלטות על הקפיטול? אז אנשים הגיעו עם צלבים. 음, היו ויש תיעוד 음, שאפשר לראות באמת בכל מקום, כמעט לכל חדר שהם הגיעו בשלב מסוים, התורה, קבוצה מסוימת בחדר לפחות, קורעת בערך להתפלל. 음, זה, זה היה אירוע שדובר במונחים משיחיים, מאוד חופף לתיאורית הקונספירציה שהיא בעצמה קצת, לא קצת, היא משיחית, כן? תיאורית הקונספירציה של קיו-אנון שליוותה אותם. 음, עוד מה שמתחבר היום זה שממש גם השבוע בית המשפט העליון פסק בעתירה של מאות ממורשעי הקפיטול, אותם נוצרים טובים, שפסק לטובתם. זאת אומרת, הם עתרו נגד ההרשעה שלהם. אז איזה ארצות הברית הם רוצים לראות, אותם חבר'ה? שכמו שאמרת מקודם, ואולי גם נתעכב על זה עוד מעט, הם לא הולכים לכנסייה כנראה. זה לא החבר'ה נכון. שהולכים לכנסייה כל יום ראשון, זה נוצרים אחרים. כן. תראה, אני חושב שצריך לאפיין אותם כקבוצה כשהדת היא רק חלק מהסיפור שלהם. זאת אומרת, הדת היא רק איזשהו רובד, שאני לא מזלזל בו, כן? הוא מאוד מפעיל, אבל הוא, הוא רובד בגוש הזה, כן? שהוא בדרך כלל, יש לו כל מיני אפיונים, כן? סוציולוגים כאלה, אבל, זה, אבל מדובר בקבוצה שהם לא העניים ביותר בחברה, כפי שלעיתים חושבים עליהם, אלא דווקא מעמד בינוני-בינוני נמוך. מדובר באנשים ש... אולי הם לא הולכים לכנסייה היום, אבל אולי כילדים הם כן הלכו, ואולי ההורים שלהם הלכו, אז זה כן חלק מהמסורת הביתית. והעולם שהם רוצים, באיזשהו מקום, אני חושב שזה עולה משם התנועה, זה עולה משם הכובע של טראמפ, שנתן את השם לתנועה, MAGA, נכון? Make America Great Again. זה לא make America Christian again, זה make America great again, כשחלק מה-great הזה זה פשוט הנצרות הלבנה. כן, ופה חשוב להבין את ה... או... פה אפשר לראות את, ה, את החיבור שהם רואים לפוטין ולוויקטור אורבן. למרות שהם מכירים אותו קצת פחות, אבל, אבל הם לומדים להכיר אותו ולהריץ אותו. זה איזושהי תפיסה של נוסטלגית לעידן שלא באמת היה קיים, או, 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 או אולי היה קיים, אבל הם בטח לא היו נהנים בו, אוקיי? Okay? Uh -huh. כי זה לא שהם היו זוכים מהשיטה הזאת, אבל אנחנו, יש להם נוסטלגיה לעולם שבו הם ראו פחות אנשים שונים מהם ברחוב. הם, שהם ראו, הם, הם, כפי שהם מדמיינים, כן, שהיה שפע, נכון, הם חושבים, בדרך כלל הדימוי זה שנות החמישים כזה, כן, של תקופה פשוטה יותר, כשבית היה בית, ואימא הייתה אימא, ואבא היה אבא, ולא היו שאלות מורכבות. אז פה ו... נכנס האלמנט הדתי, אבל בסוף זה הכל כיסוי לעוד משנה גזענית. אני, אני גם חושב שלהגיד שרק משנה גזענית, זה, זה מגביל את זה באותו אופן. כאילו, אני אומר, זו תופעה חברתית רחבה, פוליטית רחבה. עם, עם קבוצות שונות יחסית ש, שכן לוקחות בחלק, כאילו, אני לא, אני לא חושב שכל מי ששם זה בדיוק אותו, אותו סוג בן אדם, אבל, אבל כל אחד מההסברים האלה הוא גם נכון, אוקיי? Okay? הוא חלקי, אבל הוא גם נכון. זאת אומרת, והדרך יש... והדרך שלהם לעשות את זה, זה לפרק את החוקה האמריקנית. אני חושב שאם תשאלי אותם, הם יגידו לך שהם באים לתקן את החוקה האמריקאית, או לחילופין, שה... חוקה אמריקנית הושחתה, והחוקה האמיתית צריכה להיות משהו אחר, אוקיי? זה, זה כן נרטיב שהוא קצת יותר אולי נוצרי, כן? של סטינו מדרך הישר, כן? אנחנו איבדנו את המסלול הנכון לאורך הדרך, ולכן אנחנו צריכים לחזור למקורות. עכשיו, כל אחד משליך, אני חושב, על טראמפ, מה, מה המקורות שצריך לחזור אליהן מבחינת ההישגים. ומה הופך הישגים. את טראמפ כל כך מחויב אליהם? מה הכוח שלהם על טראמפ? אה... הכוח שלהם זה שהם בוחרים בו, הם גם מאמינים לו בשלב הזה. כן, כאילו אבל אני... יש הרבה קבוצות שבוחרות בטראמפ. תראי, אני חושב שנגיד כשלי יצא לדבר עם טראמפיסטים, אז הם אמרו, וזה נכון, כן? הם אמרו, אנחנו הצבענו לרייגן, כי הוא אמר לנו הפלות, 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 ואז הוא לא עשה עם זה כלום. ואז הצבענו לבוש, ואמר אותו דבר, גם לא עשה עם זה כלום. הצבענו לטראמפ שלא חשבנו שיעשה עם זה משהו, הוא אמר לנו גם, לא האמנו לו לא יותר מדי, ואז הוא עשה את זה. אוקיי? Okay, זה, ו וזה כן. הנושא שרק נזכור, זה הוא הנושא... הוא הביצועיסט. הוא הביצועיסט. הוא כבר הביא את הסחורה שכל אלה שבאו לפניו הבטיחו ולא קיימו. ואני אומר, ויש בנרטיב הדתי, ופה אני אומר, זה, זה מתיישב עם זה יופי, כן? בנרטיב, נרטיב הגאולה הנוצרי הזה, הם, שאנחנו מסתכלים ואומרים, צביעות, נכון? יש פה סתירה מהערכים שלהם לעומת הערכים שטראמפ מייצג. הם, כשהם רואים את טראמפ, טראמפ מדבר איתם בשפה שלהם. הוא מדבר ומבטיח להם הבטחות שהם רוצים לשמוע, והם חיים בעולם שבו בטח הנצרות הפרוטסטנטית, ספציפית האבנגליסטית, אבל לא רק, כל הנצרות האמריקאית יש לה איזשהו חלק מה, מהאופי הזה, שיש המון תוקף לחוזר בתשובה, אוקיי? Okay? ואם אנחנו, לרבות בוש, כן? אם אני חוזר רגע לקמפיין של ג'ורג' בוש הבן בשנת 2000, אז... אמרו עליו, ובעצם פרסמו עליו, כן, שהוא היה אלכוהוליסט, הוא עשה סמים, כשבימים הפשוטים מהם זה היה משהו שפוסל נשיא. הרי ביל קלינטון הכחיש שהוא עישן מריחואנה. כן. Okay. כאילו מישהו מאמין לזה. עכשיו, בהקשר של בוש, הוא, הוא לא הכחיש, הוא אמר, אני עשיתי את כל הדברים האלה, זה היה מזעזע, זה היה נורא, וראיתי את האור, מצאתי את ישו, ועכשיו אני יכול להיות נשיא. תנו לי את הקולות שלכם. ומה הוא קיבל? את הקולות שלהם. של, ה, של הימין, הימין הנוצרי הזה בדיוק. אבל טראמפ ממשיך להכחיש גם עכשיו בדיבייט שהוא שכב עם uh, כוכבי פורנו. נכון, ואני אומר, יש, יש בקהלו... כלומר, הוא לא הולך על הקטע הזה של הווידוי. כן, יש ביניהם אנשים שמאמינים לו, באמת ובתמים, שכשהוא אומר שהוא לא עשה את זה, אז הם מאמינים לו, כי הם כבר מאמינים לו. Um, הייתי אומר שהמאסה של התומכים שלו uh, יודעת שהוא משקר, אבל, אבל היא לא... Um, נגיד, יש משפט שנאמר עליו ב, כשהוא נכנס, שמישהי שבעצם חקרה את התומכים שלו, שהיא אמרה, ההבדל בינם לבין התקשורת, כשהם מקשיבים לטראמפ מדבר, זה שהתקשורת לא לוקחת אותו ברצינות, אבל כן מפרשת אותו בצורה מילולית. ואז היא אמרה שהתומכים שלו בדיוק הפוך. הם לא מפרשים אותו בצורה מילולית, לא כל משפט שהוא אומר הם לוקחים ברצינות. כי אנחנו אולי חוזרים לנקודת ההתחלה, שהוא ביצועיסט, שהוא הצליח לקיים את מה שהוא הבטיח. כן, וגם הם, <אף> וגם יש להם... לפחות השקפ... בדבר אחד. אני אומר, ובדבר אחד גם הם מאוד דומים לכל הבוחרים, שאני חושב שזה גם נכון לכל מי שמאזין לפודקאסט הזה, אני מהמר, שאף אחד מאיתנו מעולם לא הצביע למועמד מושלם, אוקיי? אף אחד מ... כאילו, גם הם יודעים מה זה להגיע לקלפי ולהגיד... זה הבן אדם שאני רוצה, למרות שיש לו מגרעות XYZ. אוקיי, okay, טוב, נתנאל, שלומוביץ', תודה רבה לך על השיחה המאוד מבאסת הזאת. בשביל זה אני פה. תודה לכם. כאן הפרק הזה של חוץ לארץ. אתם יכולים למצוא אותנו באתר ובאפליקציה של הארץ ובכל מקום שבו אתם מאזינים לפודקאסטים. אם זה באפל או בספוטיפיי, אתם גם מוזמנים לדרג אותנו, כי זה עוזר לנו להגיע לעוד אנשים. תודה רבה לאסף פרידמן, אמיר פקטור, אברי רוזנצבי ורועי סמיוני. אני חן ליברמן, ואנחנו נשתמע בשבוע הבא.